אז ככה, שמי מוטי קריסטל, אני פרופשיונל נגושייטור. אין מילה טובה בעברית להגיד פרופשיונל נגושייטור. ביקשתי מהאקדמיה ללשון העברית פעם, והם אמרו לי, תנסה בעל מום. אמרתי, אני מחליט לוותר על, על הטייטל הזה. אני שירתתי, מה? נושא מתן מקצועי זה כבר מתעייפים עד ש... אני שירתתי בלשכות של ארבעה ראשי ממשלה, של נתניהו, ברק, רבין ופרס, בצוותי מסע ומתן מדיניים. מאוחר יותר עבדתי עם האנשים של אולמרט ושרון בשורה ארוכה של תהליכי מסע ומתן, חלקם במרחב המדיני, חלקם במרחב הכלכלי-חברתי. אז מכיוון שאת המצגת ככה לא הספקתי להכין, והיום זה מאוד איני ככה להחזיק את ה... את השלטים, אז כן, אז אני אגיד ככה. מכה למטה, לא הספקתי. יש שלוש הנחות עבודה שאני רוצה להתייחס אליהן. הראשונה אומרת, אני לא באתי לדבר על המתווה. אני חושב שאולי אני אחד היחידים מאלו שידברו מולכם, ולא אתייחס כלל למתווה. זאת אומרת, התוצאה מאוד לא מעניינת אותי, ולא קיבלתי את ההזמנה לדבר כאן כמומחה לגז. איני מבין דבר וחצי דבר בגז. אני מבין בתהליכי מסע ומתן, ולמרות שאין לי מידע מפורט על מה התרחש סביב שולחן המסע ומתן, הניסיון המקצועי שלי בשורה ארוכה של תהליכים, אני מניח שאני יכול להשלים את זה. שתיים, מקצועיות הצוותים בתחומם. בכוונה שאלתי האם הייתם חלק מצוותי המסע ומתן, מכיוון שלפי מיטב ידיעתי, ויכול להיות שאני טועה, לא היה בצוותי המסע ומתן אנשים שמקצועם זה מסע ומתן. היו שם כלכלנים, היו שם משפטנים. עכשיו, בהיכרותי לעומק עבודות של צוותים, כאשר מדובר בחיי אדם, אין ספק שגם המשטרה וגם הצבא מפעילים צוותים עם professional negotiators. בסוגיה כזו הרת גורל, אני מצר על זה שלא לפחות הוקמה, כמו שבשעתו הוקמו בנושאים המדיניים, מנהלת מסע ומתן או צוות שיתכלל את הדברים האלה. יכול להיות שחלק מהדברים שעלו בדוח המבקר היו נמנעים אם הייתה איזושהי פונקציה מקצועית שהייתה מנהלת, במובן של מנג'ד, את תהליך המסע ומתן. אני חייב פה להגיד, מכיוון שהמצלמה לא רואה אתכם, אז אני חייב להגיד שכולם מסמסים. אז אם אתם מסמסים אחד לשני, אז תעבו לפתקים, זה מצוין, כאילו אני... שיטה ישנה ש... הנקודה השלישית, הנחת עבודה השלישית, זה שיש לי לקחים גנריים לתת. למה יש לי לקחים גנריים לתת? מכיוון שאני מאמין באמת ובתמים שהמתווה הוא לא מתווה אופטימלי. לכן יש לי איזושהי אמונה פנימית שהמתווה הזה לא יהיה המתווה שבסופו של דבר יהיה מה שנקרא מתווה הגז. זאת אומרת, אנחנו כן נצטרך כמדינה להיכנס לתוך תהליך מחודש. האם ייפתח המתווה כולו, האם ייפתחו רק חלקים, האם פרק ז' יהפוך לפרק ה', מה שנקרא מילה אדוני אליי, אני לא יודע. אנחנו כן נצטרך שוב כנראה לנהל מסע ומתן. הדבר הראשון שאנחנו עושים כאשר אנחנו מגיעים למסע ומתן זה מה שנקרא בוחן מציאות. בוחן מציאות, המשמעות של בוחן מציאות זה אומר ששני הצדדים עובדים על אותו דאטאבייס. עכשיו חברים, כמות המידע המטעה, מוטעה, לא מדויק, כמה גז יש בתמר, כמה גז יש בלוויתן, כמה זמן ייקח לפתח את, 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 את לוויתן. כל הדברים האלה, אלה נתונים שלפי מיטב הבנתי לחברות או למונופול, היה סט אחד של נתונים, ולנציגי הממשלה היו נתונים שונים. עכשיו, בהיכרותי לעומק את, את העבודה הממשלתית, אני יכול גם להעריך ברמה טובה, שגם בתוך הצוותים הממשלתיים לאנשי משרד התשתיות לא היה בדיוק את אותו מידע שהיה לאנשי משרד הכלכלה, ולאנשי משרד הכלכלה לא היה בדיוק את אותו מידע שהיה לאנשי האוצר, לטלון אנשי משרד הביטחון או שחקנים אחרים. אני רוצה להגיד שאתה טועה בעניין זה, כי אם היית, אני לא יודע אם קראת את הסיכומי דיונים שהופצו, היית רואה שדבר ראשון שעשינו לפני שנכנסנו לתהליך הידברות עם החברות, הישור קו לגבי כל המידע. מעולה. אז אני מאוד שמח. תהליך שבטח לקח הרבה מאוד זמן, מכיוון שזה כמויות אדירות של מידע. רק משאים ומתנים על הסכמי עבודה, לוקח מספר שבועות או מספר חודשים לעשות האחדה, אבל אם זה נעשה, אני שמח. כי השלב הבא הוא מה שנקרא
תפיסת מציאות. ותפיסת מציאות, אני רוצה לדבר על שני מרכיבים בעולם של תפיסת מציאות. המרכיב של הזמן והמרכיב של הצדדים. מי הצדדים למסע ומתן? איך היה? ישבתם בצד אחד הנציגי המונופול או החברות, ובצד שני נציגי הממשלה כולה, ונציגי הממשלה, כל המשרדים הרלוונטיים, האם המועצה לביטחון לאומי היא זו שתכללה, או המועצה הלאומית לכלכלה היא זו שתכללה? אז אני אשמח, אז תשאלו אותי. תשאלו אותי, נגיד, מה דעתך על תהליך המסע ומתן? אז אני אגיד. דעתי על תהליך המסע ומתן, שהצדדים הגיעו מאיזושהי עמדה, שמה שאנחנו קוראים משוואת הכוח, הייתה, או יש לי תחושה, כאיש מום שצופה בזה מהצד, שמדינת ישראל או המדינה בהקשר הזה ויתרה באופן מודע על שורה ארוכה של מנופים. עכשיו, אם רק אני הייתי אומר את זה, במאמר בדמרקר לפני 3 שבועות, אז ניחא, אבל מבקר המדינה שנכפה עליו להכין דוח בלוחות זמנים, כתב גם שהמדינה ניהלה מסע ומתן מתוך עמדת חולשה. מה המשמעות של מסע ומתן מתוך עמדת חולשה? יש איזה מספר משמעויות. בראש ובראשונה, זה שאתה מוותר על אלטרנטיבות. מה זאת אומרת? כאשר אתה מגיע למונופול, אתה יכול להגיד לו, תראה, אני למשל, לפני שאני מדבר איתך, אני עושה שורת מהלכים חקיקתיים שמטרתם לאותת לך שאם תקפוץ מעל הפופיק בשפת העם, אנחנו נלך לאלטרנטיבות חד צדדיות. למשל, להכין חוקים שידברו על עמה אפשרית. כל אדם שנכנס לתהליך של מסע ומתן, לא משנה איזה מסע ומתן, יודע שעל מנת לשפר את הכוח שלך, שווה שתכין לך אלטרנטיבות ריאליות מחוץ לשולחן המסע ומתן. ככל שידוע לי, מדינת ישראל לא עשתה את זה, ואז זה לוקח אותי לנקודה הבאה, שזה הסיפור של תיעדוף אינטרסים. אני שואל, האם מדינת ישראל תיעדפה את האינטרסים? האם ידענו להגיד כמדינה שהאינטרס לצינור מתמר נוסף, מכיוון שגז או עצמאות אנרגטית שתלויה רק על צינור אחד, זה סיכון לאומי ביטחוני ממדרגה ראשונה, לכן הדבר הדחוף ביותר זה צינור נוסף מתמר לחוף. האם מדינת ישראל אמרה, כרגע זה האינטרס מספר אחד, ועד שאתם לא מתחילים להניח את הצינור, אנחנו בכלל לא נדבר איתכם על הדברים האלה? דוגמה, העזר שאנחנו משתמשים בו, ואלו מכם שמכירים אותי או שלא מכירים אותי מתוך העבודה בממשלה, אנחנו משתמשים בטבלאות האלה, זה שחור לבן, שוב, חסכתי לעצמי. אני יכול רק למקד, כי אנחנו פה יושבים כדי לשמוע הערות על המתווה. אז בואו נדבר, אני אשמח לשמוע מה יש לך להגיד על המתווה. לא, על, לא, על ממש... משק הגז, על חזון שלך למשק הגז. השם זה... מוריס. מוריס. מוריס, אני לא, אני אמרתי, פתחתי, אין לי שום הערות על המתווה, אני לא מבין לא, בגז, כי אתה אמרת ואני שעשינו... לא איש חזון. אבל אתה כן מהיר לנו על המתווה בעצם. לא, אני אומר... לא מהיר לנו על המתווה, אני נותן דוגמאות מתוך המתווה, למה שנקרא בשפה המקצועית רשימת נושאים ותיעדוף אינטרסים. זאת אומרת, המתווה מגלם איזושהי הכרעה. אז מה, אתה נותן לנו הרצאה על איך מנהלים מסע ומתן? אני באמת נסה להבין. לא, אני אמרתי את זה בהתחלה, אני לא נותן לכם הרצאה איך לנהל מסע ומתן. אני אומר, מאחר ומתווה הגז הנוכחי ברמה גבוהה של ודאות לא יהיה המתווה שבסופו של דבר יאושר, ואנחנו נלך לסבב נוסף. וזאת כי? מה? וזאת כי? זה לא התחום שלי. לא, אז אתה בא ואומר, המתווה לא יאושר ברמת צפיות גבוהה. על בסיס מה אתה אומר את זה? המתווה הזה לא יאושר. יכול להיות שלא, אבל... אז אני מחליף רגע כובעים, ומי איש המסע ומתן אני מדבר כמה שנקרא כאזרח. אני אומר בזהירות, כי לא זה הכרטיס שהכניס אותי לכאן. לא יעלה לדעת, מבחינה משפטית, אתית, שלטונית, חוקתית, כלכלית, אסטרטגית, שהמהלך החשוב ביותר בחייה הכלכליים חברתיים של אומה יעשה במחשכים. זה לא ייתכן. It's not go. זאת אומרת, אם הריבון, הכנסת, או הציבור, או בית המשפט לא יהפכו את המתווה הזה, או לא יפתחו, או לא יאלצו, או לא יכפו על הממשלה להכניס בו שינויים מהותיים, תראה, אני לא אדם דתי, אולי הקדוש בסופו של דבר. אז לשיטתך, מסע ומתן צריך להתנהל בשיתוף הציבור. כאיש שמבין במסע ומתן. אמרת שני דברים שונים, והתשובה על הראשון זה לא בהכרח,
והתשובה לשאלה השנייה, כן. המשא ומתן כזה צריך לכלול מרכיב מאוד מאוד מכריע של שיתוף הציבור. אני אתן לך דוגמה. יש חוק משאל עם על העברת שטחים. בצדק, בדין, ככה זה צריך להיות. אלה החלטות סופר חשובות בחיי אומה. ראינו איזה קרע קרה בעם, הסכם שעבר על חודו של כל הסכם אוסלו. ראינו ואנחנו עכשיו מציינים 10 שנים להתנתקות. ראינו תהליכים שנעשו משמעותיים, שנעשו ללא שיתוף כן ואמיתי של הציבור. חזקה עלינו לקחת את הדברים האלה ולהפיק לקחים. אני כן משווה את העוצמה ואת העוצמה של מהלך כזה, של מתווה הגז, לחיי עם ואומה. הדבר הזה צריך להיעשות עם מרכיב מסוים של שיתוף בציבור. יש המון מנגנונים היום לקבלה, לשיתוף של חוכמת המונים. אחר כך... מתי? בסוף מסע ומתן באמצע? לא, לפני. עכשיו, לפני. זאת אומרת, כאשר נפתח את המתווה הזה מחדש, אנחנו נעשה תהליך ראוי של שיתוף ציבור, של רעיונות, ואחר כך, מבחינה מבנית, נקים מנהלת מסע ומתן מול מונופול הגז. מבחינתי, העוצמה וההשפעה של הדבר הזה על רווחת העם לא שונה במהותה ממהלכים מדיניים. אז אם אהוד ברק הקים מנהלת מסע ומתן, הייתי חלק ממנה, אם אהוד אולמרט הקים מנהלת מסע ומתן לתהליך אנפוליס, עבדתי איתם צמוד, מן הראוי שראש הממשלה, במיוחד כאשר מדובר על קשת של נושאים אסטרטגיים, כלכליים, משפטיים, חברתיים, תשתיתיים, סביבתיים, חובה להקים גוף שישב בכפיפות לראש הממשלה, מבנה עם מועצה לביטחון לאומי, המועצה הלאומית לכלכלה, ואנשים שיהיו אנשי מקצוע, גם אנשי מקצוע מהתחומים הדיסציפלינריים, וגם אנשים שידעו לעשות את מה שאנחנו קוראים בשפה המקצועית process management, ניהול התהליך. אני אתן לך דוגמה, מוריס. שתי דקות זה המון זמן בעולם שלנו. אני אתן לך... אני לא מבין, היה פה צוות, שלא קראו לו מנהלת, היה פה עבודה בין משרדית שלצורך הדיון בוא נקרא לה מנהלת, כי שנדבר באותה שפה, שהוא לא היה תחת ראש הממשלה, בסופו של דבר הוא הציג את המלצותיו לראש הממשלה, שפעל. את כל התהליכים שהיית מורה בהם שמנית, אני לא מכיר אותם מן הסתם, הם גם תהליכים מדיניים, אבל אני לא מכיר באף אחד מהם שקדם שימוע ציבורי לתהליך המסע ומתן שעשיתם. אולי היה בסוף, אבל אני לא מצליח להבין את ההשלכה שאתה עושה מאחד לשני. העובדה שלא עבד לנו טוב מועד א', לא אומר שאנחנו לא צריכים לתקן למועד ב', זה אחד. שתיים, סיוון, הדקה וחצי שאלה של מוריס זה לא נחשב מהשתי דקות, בסדר? אוקיי, מעולה. כשאני מדבר על מנהלת, מוריס, אני מדבר על אנשים שקמים מהבוקר עד הלילה ועושים רק את זה. כאשר ראש אגף תקציבים, זה מנהלת מסע ומתן, זה תהליך, זה עוצמה של חשיבות של תהליך כזה. אוקיי? האם הדבר הזה יתקיים עכשיו? ממש לא. ואני מודה שלא עברתי על דקויות דוח המבקר, אני מניח שהוא מתייחס לזה. אם תוקם מנהלת, אני ארצה כאיש מקצוע, אוקיי? שהחבר מוריס דורפמן, שרכש מומחיות אדירה, יעזוב את תפקידו במועצה הלאומית לכלכלה, אוקיי? והתעסק בוקר עד לילה בדבר הזה. זאת אומרת, אגב, שתדעו, מנהלת, אנחנו לא מדברים על 250 איש. אנחנו מדברים על 7-8 אנשים שלא ראש אגף תקציבים, אמיר לוי, שהוא אדם רבוי כישרונות לכל דבר ועניין. אבל חוץ מלעשות בארגנינג עם הגז, יש לו עוד איזה תקציב אחד או שניים לנהל, עוד איזה מלחמה אחד או שניים, תקופה ארוכה בלי שר. זאת אומרת, יש לנו אירוע שמבחינת ההתנהלות שלו, בוודאי ייתן תוצאה גרועה. עכשיו תזכור, בצד השני, מוריס, יש אנשים שעושים רק את זה. אנשי המונופול עושים רק את זה. אנשים, טובי אנשי המקצוע, גם בתחום המשפטי, גם בתחום הכלכלי, מקבלים הרבה מאוד כסף על מנת, אני אגיד את זה בשפה לא פורמלית, על מנת לקרוע את הממשלה במסע ומתן. סיימנו. אנשים האלה, עכשיו, הרבה מאוד פעמים, אתה מבין, מורי, שאני מדבר מדם ליבי, מכיוון שהרבה מאוד פעמים אני נמצא או נמצאתי בצוותים הממשלתיים. אני מכיר את זה מבפנים.
אני יודע עד כמה אנחנו משוועים למשרד, לתיקיות, להדפסות, למחקרים שייתנו לנו, אנחנו משנוררים, לפעמים מכל מיני NGOs כאלה, דאטה, כאשר האנשים האלה מאורגנים, זה יחידת קומנדו של המונופול, ואל מול זה, אמר המבקר, זה לא יכול להמשיך להתנהל ככה. לכן בפרק ב', כאשר אנחנו נפתח את המתווה, ואנחנו ניכנס למסע ומתן אחר, התרומה שלי המקצועית, ובשביל זה ביקשתי לבוא ולהציג לכם את זה היום, יש דרך ניהולית התנהלותית לעשות את זה שונה, אחרת. האם זה ייתן תוצאה טובה יותר? בהגדרה כן. מכיוון כאשר התהליך מנוהל בצורה טובה יותר, חזקה שהתוצאה תהיה הרבה יותר טובה, ופה יגידו אנשי הגז מה זה טוב ומה זה לא. סיוון הלכה, חבל להתראות, בכיף, תודה. אתם רוצים שאני אשאיר לכם את השקפים? זה אולי יעזור לכם. אוקיי.